אצבע פה קירות, כל הצבע עליי, כל היום פה חזרות, ומה יהיה עלינו? כל השבט בא לעבוד, לא אכפת עד מתי, נשארים פה בלילות, מי יכול עלינו? למה? אין לי זמן לנשום, צריך למהר, שוב מאחר, לסניף להגיע ראשון. אליקים כולם בחגיגות, איזה שמחות, כל החניכים בחזרות להופעות, כולם בטירוף עד השמיים. נה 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 נה. סניף אליקים זה משפחה, אוהבים עד לינדי, תשאלו פה את כולם, אין עדה כמונו, תימנים בנשמה, אנחנו כבר בשגרה, חודש ארגון יהיה פצצה, כי מי יכול עלינו? למה? אין לי זמן לנשום, צריך למהר, שוב מאחר, לסניף להגיע ראשון.